אנחנו לא מצליחים לרפא אותם. אם אנחנו מנסים לדחות את החזרתיות של המחלה, כל הבעלים שמחליטים לטפל יודעים שאף אחד מהכלבים שלהם לא הולך לשרוד. הם יודעים שיש להם מעט זמן עם הכלבים, אבל שהזמן הזה צריך להיות מושלם. קוראים לי ג'יליאן דנג, אני רופאה וטרינרית אונקולוגית, מטפלת בחיות שיש להם סרטן. 50% מהכלבים מעל גיל 10 יש להם סרטן, זה כמו באנשים. אם פעם אנשים היו מגיעים לרופא ורואים לכלב שלי יש סרטן, הרופא הישר היה אומר בוא נרדים אותו, אז עכשיו יותר ויותר אנשים יודעים שיש אופציות. קוראים לה 6, הגיע בשישי לשישי, 2006. לך ברור שאתה עושה הכל בשביל שתגיע? טיפול כימותרפיה, אנחנו באים לפה פעם בשבוע או שבועה. זה עולה מה שזה עולה וזה בסדר. היא לא הייתה בינה. למה? משפחה. כל הסוגים של הסרטן שיש באנשים יש גם בכלבים. בסך הכל אין הרבה טיפולים לסרטן בכלבים. אפשר לנתח, שזה הדבר טוב ביותר אם אפשר לעשות את זה. אפשר לטפל בהקרנות שכרגע אין לנו בארץ, ואפשר לתת כימותרפיה. סרטן שבלוטת הטרי. היא מקבלת כימותרפיה בבית בכדורים. כמה שהספיק לנו כסף. בכלבים ובאנשים רוב התרופות זה אותן תרופות, תרופות לוואי הן פחותות. ואם לכלבים יש תרופות לוואי, אז או שאנחנו משנים את התרופות, או שאפילו יש כלבים שאמרנו בואו נפסיק את התרופות, העיקר שהכלב יחיה טוב. אם אנחנו לוקחים איזושהי תרופה וזה עובד על כלבים, יש הרבה יותר סיכוי שזה יעבוד באנשים מאשר אם מנסים את זה בחיות מעבדה. נשכתי 3 פעמים סך הכל, ואנחנו עושים הכל כדי למנוע את זה, כי זה כואב, זה מעליב, אז אתה מפחד מהכלב, זה נורא. די. כל אחד שמגיע לכאן, הוא מגיע עם המטען האישי שלו. הרבה אנשים מוכנים לעשות הכל כדי שהכלב הזה ימשיך להיות חלק מהמשפחה שלהם.